חברים, 29 לאפריל 2022, דימה שלומי, מה שלומכם? וואלה, שלום, שלום. איך אומרים ברוסית? חמדולילה. חמדולילה, חמדולילה, יאללה. מה שלומך, אחי שקה? הכל בסדר? אתה מוכן? חברים, זה אוהד של סופה, מה קורה, אחי יקר? מה קורה, מתן? מה, כיוונונים אחרונים? וואי וואי וואי, או חביבי, הוא הוציא את הארגז כלים. וואי וואי וואי, מה קורה גלעד? הכל בסדר? 29 לרביעי חברים, טיול מתכוננים, יציאות אחרונות, יאללה, ארגונים אחרונים. חברים, הוא שם פה, תראו, תראו, קבלו, קבלו רגע את המסך. זה מסך, אם אתם רוצים לראות ערוץ 12 באמצע הטיול, יונית לוי שם פה 18 אינץ', איתי זוארץ בכבודו בעצמו, וזה הכלי שלי כמובן. רגע, זה עכשיו רגע, 30 שניות בבקשה בשקט, 30 שניות, 10, 9, 5, 2, 1, יאללה, אפשר לתת לדרך. יאללה, אתה אומר, הציעו כולם?